טוב, תודה שהצטרפתם למהדורה המוקדמת עם כל ענייני היום. לאור העלייה בנתוני התחלואה והנפטרים, מהיום בחצות מדינת ישראל נכנסת לסגר של לפחות שבועיים. אנחנו נהיה כאן מיד עם מנהלי מחלקות הקורונה ובתי החולים הגדולים בארץ. מדינה בחופשה ללא תשלום, אחוז גדול מהציבור הישראלי לא רוצה לחזור לעבוד ומעדיף להמשיך לקבל את דמי האבטלה. מיד נהיה עם כל הפרטים. התפתחות בתיקי נתניהו, האם ראש הממשלה יגיש בקשה נוספת לחסינות? 75 ימים לבחירות, מי יתחבר, מי יתפצל, והאם זאת תהיה מערכת הבחירות האחרונה? אנחנו נהיה כאן עם חברי הכנסת איוב קרא מהליכוד, יבגני סובה מישראל ביתנו. חוק שוברים שתיקה, אומנם חוקק במטרה להגן על ילדי בתי הספר, אולם יש מי שבמשרד החינוך מעדיף להתעלם ממנו. וגם, פיקוד העורף מצטרף למערך החיסונים ומגייס 700 חופשים במילואים במטרה לחסן את אזרחי ישראל נגד נגיף הקורונה. המהדורה המוקדמת, אנחנו מתחילים. שלום לכם, אנחנו מתחילים עם הנושא הראשון. משבר הקורונה ממשיך לשבור שיאים שליליים. הצוותים הרפואיים, כמו גם בכירים במערכת הבריאות, מתוסכלים. ואנחנו כעת רוצים להגיד ערב טוב לדוקטור גיא חושן, מנהל מחלקת הקורונה בבית החולים איכילוב מכיכר הבימה, וערב טוב לדוקטור אריאל רוקח, מנהל היחידה לטיפול נשימתי בבית החולים שערי צדק. שלום לשניכם. ערב טוב. ראשית אני רוצה להתחיל איתך, דוקטור חושן, זכיתי לבקר אצלך באחת המחלקות ולשוחח איתך בשיא הגל השני. תחושתך הייתה אז של מלחמה קשה. מה השתנה, אם בכלל, בין אז להיום? אנחנו בתחושה של דז'ה וו, שוב עלייה משמעותית מאוד, עלייה תלולה בעומס, במספר החולים במחלקה. שוב אנחנו נכנסים לאווירה של מלחמה, זה נכון, התחושה היא מאוד דומה. אבל גם יש הרבה ביטחון עצמי ותחושה שאנחנו מסוגלים לאתגר הזה. כן. דוקטור רוקח, אתה מתמחה בטיפול נשימתי, או במילים פשוטות, מטפל בחולים הקשים ביותר שחלו בקורונה. עד כמה עמוס וקשה אצלכם? אני חושב שהיום זה היום הכי עמוס מאז התחלת מגפת הקורונה. מאושפזים אצלנו 101 מטופלים. מונשמים? בגל הראשון הגענו גם ל-120, אבל האופי של החולים הרבה יותר קשים היום. סליחה רגע, דוקטור רוקח, אני רק רוצה להבין, מושפזים במחלקה לטיפול נשימתי, או בכלל בית החולים חולי קורונה? לא, במחלקות הקורונה בבית החולים, מאושפזים 101 מטופלים. כן. במחלקות הקורונה. כמה מתוכם מונשמים אצלכם? יש היום 11 מונשמים, ועוד כ-20 מקבלים טיפול הנשמה לא פולשנית, וסך הכל כ-60 חולים קשים, ועוד 20 בינוניים ו-20 קלים. כן, אז מה באמת הופך את היום לכל כך קשה ביחס לשני הגלים הקטלניים שמדינת ישראל עברה כבר? ההבדל הוא שתמהיל החולים הוא כזה שרוב החולים היום הם קשים. אם בגל הראשון הגענו ביום הכי עמוס ל-120 מטופלים, אז רובם היו קלים, 80-90 מהם היו קלים, ורק מיעוטם היו בינוניים וקשים, והיום מרבית החולים הם חולים קשים וקריטיים, ולקפל ב-60 חולים קשים, שמעל 10 מונשמים, צריך צוות מאוד מיומן, כן. גדול, ובפועל יש לנו את הצוותים האלה, שיש להם כבר הרבה ניסיון מהגלים הקודמים, אבל העומס, גם הפיזי, גם הנפשי, ובוודאי מהכי גדולים שהיו כן. אצלנו מאז תחילת המגפה. כן, אני רוצה לחזור אליך, דוקטור חושן. אתם גם יש לכם מספר מחלקות בבית החולים איכילוב. אתה שותף לתחושות של דוקטור רוקח, שהוא משקף לנו כאן? כן, בהחלט. אנחנו קודם כל, תראיין אותי עכשיו, תראיין אותי מחר בבוקר, המספרים כבר השתנו. אנחנו פותחים מחר בבוקר מחלקה נוספת, וכנראה שבשבוע הבא אנחנו נאלץ לפתוח מחלקה נוספת. כמה סך הכל מחלקות צריכים? את חוויה הזאת, את המשפטים. כרגע יש לנו 3 מתחמי אשפוז, מחר בבוקר 4 מתחמי אשפוז, וכנראה שבשבוע הבא יפתח מתחם אשפוז 5.
אני מניח שאת המשפטים האלה אתה תשמע בכל בית חולים שמתמודד עם תחלואת הקורונה. אנחנו נדרשים על ידי משרד הבריאות לפתוח מחלקות נוספות במהירות גבוהה, ובהחלט כמו דוקטור רוקח אנחנו רואים חולים קשים, מורכבים, שמגיעים לבית החולים במצב יחסית מאוחר, מתקדם בשלב התחלואה שלהם, חולים שכבר צריכים טיפול אינטנסיבי. זה בניגוד לגל השני. דוקטור חושן, מעניין אותי לשאול אותך, מה אומרים הצוותים תחתיך, האחיות, כוח העזר, הרופאים? כולם חדורי קרב. אני משתף אתכם בתסכול שלנו. יש תסכול מכמה בחינות, במקביל לרוח הקרב. התסכול נובע ראשית מהתחלואה שעולה למרות ניסיונות לא מוצלחים של הממשלה לייצר כאן סגר. סגר באמת לא היה פה, ניהול דיפרנציאלי לא היה פה, תחושה שאנחנו בבית החולים שלנו צריכים להתמודד עם תחלואה שמגיעה לנו ממקומות אחרים במדינת ישראל. אנחנו עושים את זה בחפץ לב, אבל זה מעמיס עלינו אוכלוסייה שאנחנו בדרך כלל לא מתמודדים איתה, מירושלים וכל סביבותיה, מזרח ירושלים, שכונות חרדיות בירושלים, ותסכול נוסף מהקושי להתמודד עם המחלה הזאת, עם הטיפול במחלה הזאת, שהוא לא מספיק אפקטיבי. לכן אנחנו רואים גם את התמותה הגבוהה בימים האחרונים. כן. כי עיקר הטיפול הוא טיפול תומך. טיפול תומך, כן. זה אומר צוות סיעודי בכמות גבוהה, ביחס גבוה פר חולה, וכאשר העומס הוא גבוה על בתי החולים, אנחנו רואים ירידה באיכות של הטיפול הזה, ולכן התמותה שהולכת וגדלה. דוקטור רוקח, אני רוצה לשאול אותך שאלה. כעת שאנחנו מדמיינים את אותו מונשם, עם הרבה מחלות רקע, זה אכן כך, או שגם יש צעירים יותר ללא מחלות רקע? מרבית החולים הקשים הם בהחלט מבוגרים, אבל יש אצלנו גם צעירים. יש אצלנו חולה על אקמו בשנות ה-50 לחייו, הייתה אצלנו גם חולה קשה מאוד שלצערנו נפטרה לפני כמה ימים, בת 43, עובדת של שערי צדק. בהחלט רואים חולים קשים גם צעירים, לא רק מבוגרים. מחלה שבהחלט פוגעת בכולם. לסיום, חשוב לי לבקש משניכם להגיד מסר אישי לצופים שצופים בנו כעת, לאזרחי ישראל שמתלבטים עכשיו אם לעטות מסכה, אם לצאת למסיבה בניגוד להנחיות, ואם להישמע להוראות הסגר. דוקטור רוקח, אני אתחיל איתך. אין שום ספק שצריך להישמע לזה. לו כולנו היינו מקפידים על מסכות ועל ריחוק חברתי, סביר להניח שלא היינו מגיעים למצב הזה. אבל מכיוון שלצערי הרב מאוד, הרבה אוכלוסיות בכל המגזרים כנראה, לא הקפידו, לא על מסכות, לא על ריחוק, לא על הימנעות מהתקהלויות גדולות, הגענו למצב הזה. עכשיו יש לנו שבועיים שחייבים, חייבים, חייבים להקפיד, להבין שבתי החולים עמוסים בחולים קשים מאוד. כן. תחשבו, קרוב ל-3,500 מתים, יותר מתים ממה שנהרגו במלחמת יום כיפור, ואנשים ברחוב חלקם שעננים וממשיכים לפעמים להסתובב בלי מסכות. חייבים הפעם להקפיד על הסגר הזה. כן, תודה רבה. מעבר לזה שהמשטרה צריכה להקפיד, כל אחד חייב משמעת עצמי. תודה רבה, דוקטור רוקח. דוקטור חושן, מסר שלך לאזרחים ולצופים שצופים בנו כעת? הדיווחים שאנחנו שומעים כל פעם מאנשי רפואה שניצבים מול מצלמות עם מספר כזה ואחר של חולים קשים, בינוניים, מונשמים, זה לא דיווח על פקקי תנועה באיילון. אלה אנשים שמאבדים את חייהם, לא היו אמורים לאבד את חייהם אילולי היו נשמעים לעזרות ונמנעים מהדבקה. אני קורא מכאן גם לאוכלוסייה, אני קורא גם לגופי האכיפה ולממשלה לנקוט ביד אחידה, יד ברורה, יד אסרטיבית, כדי למנוע התקהלויות, כי זה אחד ממנגנוני ההדבקה המשמעותיים ביותר בכל המגזרים באוכלוסייה הישראלית, בייחוד באוכלוסייה הערבית, באוכלוסייה החרדית, למנוע את ההתקהלויות האלה. אנחנו נשלם את המחיר. כן. בחיים.
דוקטור גיא חושן ודוקטור אריאל רוקח מבתי החולים איכילוב ושערי צדק, תודה רבה לכם וישר כוח על פועלכם החשוב. תודה רבה. בבקשה. וכעת אנחנו רוצים לעבור לנושא הפוליטי, 77 ימים לבחירות 2021, ועושה רושם שזה יהיה מעניין מתמיד. ערב טוב, יששכר זלמנוביץ', הכתב הפוליטי של רדיו קול ברמה. ערב טוב. אז סקירה שלך, היום בערב שוב גדעון סער בהצהרה פוליטית, ויתרה מכך עושה רושם שאנחנו לקראת ימים מעניינים מאוד. יש הערב גם הצהרה של גדעון סער וגם הצהרה של חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ'. בימים האחרונים התעסקנו בעיקר במפלגות משמאל, רון חולדאי, ההצטרפות של האנשים למפלגה שלו, ההתפטרות של אבי ניסנקורן, שאר חברי מפלגת כחול לבן, דני יתום הודיע היום על הקמת מפלגה חדשה, והערב שוב מימין חוזרים לגדעון סער, למיטב הבנתי אין רשימה חדשה, מולדים חדשים, בצלאל סמוטריץ' דווקא מדבר על מפלגה חדשה אולי, כחלק מהמאבק שלו מול נפתלי בנט בנוגע למיקומי הרשימה. זה בעצם מה שנקרא מכין את הקרקע, הוא פותח מפלגה חדשה, מפלגת הציונות הדתית, כן. כמו שהוא מפרסם כבר השבוע באלוני השבת במגזר, ועם החבילה הזאת בעצם הוא מגיע למסע ומתן. מדובר על איום להערכתך, או שמה סמוטריץ' הפעם רוצה לקחת את הציונות הכי רחוק שיש, לקחת אותה ברשימה נפרדת מבנט, ולא מדובר באיום סרק. זה לא איום סרק, הוא בעצם, הוא ממש מכין את השטח. זאת אומרת, יש לו כבר את המפלגה, יש לו כבר את השם, יש כבר את העלונים, ראינו איך ייראו הפרסמות, יש אפילו את הסיסמה כבר, כי יש לנו דרך, זו הסיסמה שנבחרה, ובעצם הוא אומר, יש לי את המפלגה שלי, אם נפתלי בנט רוצה אותי, אז הוא ייקח אותי וייתן לי מספיק מקומות ברשימה שלו, נרוץ ביחד, והוא יקרא גם בזמן הנאום שלו להגיע ולעשות ייחוד, לבנט להגיע יחדיו ולעשות ייחוד ולרוץ יחד, או שאנחנו נמצא את עצמנו, כמו שקרה במועד א', שוב פעם עושים את אותו טעות, שבנט ושקד רצים בנפרד, וסמוטריץ' אולי עם איתמר בן גביר ירוץ ברשימה נפרדת. כן, אז אנחנו מיד נחזור לך עם נושאים פוליטיים נוספים. ארץ צדוק, ערב טוב לך, ותודה רבה שהצטרפת אלינו. מדינה בחופשה ללא תשלום, תופעה הולכת וגוברת של הרבה צעירים שפשוט לא רוצים לחזור לעבוד. כן, תראה, אנחנו דיברנו על זה, כל הנושא של דמי חל"ת ואבטלה עד יוני 2021, זה נושא שגורם להרבה אנשים לא לחפש עבודה. אנחנו ראינו את זה, דיברנו עם מנהלי חברות השמה, שאמרו לנו שכמות האנשים שמחפשים עבודה בתקופת הקורונה, זה היה לכמות האנשים שחיפשו עבודה לפני הקורונה, ואנחנו יודעים מה אחוזי אבטלה. אז אנחנו יודעים שאנשים פחות מחפשים עבודה, זה טבעי ברגע שיש כאלה תשלומי אבטלה וחל"ת, אבל תשמע, צריך להגיד משהו על אל. תשלומי האבטלה והחל"ת האלה מצילים הרבה אנשים, מירידה ממש מתחת לקו העוני, מצילים הרבה אנשים, נותנים להם את ממש את הלחם לאכול. יש בזה נזק, בכך שאנשים פחות מחפשים עבודה היום, נכון. אבל אני חושב שהתועלת בזה שהכסף זרם לאזרחים, והמשק ממשיך לעבוד, והכלכלה שלנו, כמו שאתה יודע שאני מדקלם תמיד, מדורגת מהטובות בעולם בקורונה, זה גם בזכות זה שהכספים האלה זורמים לאזרחים, זורמים גם למי שלא היה מוצא עבודה ובלי הכספים האלה היה יורד מתחת לקו העוני, אולי מאבד את הבית שלו, לא מסוגל להביא אוכל כמו שצריך הביתה. לפעמים אתה יודע, אתה צריך להסתכל גם על היתרונות ולהגיד, יש פה חסרונות, היתרונות אולי לא פחות. חשוב לי, נושא נוסף איתך, מחאות העצמאים נעלמו. יכול להיות שיש עצמאים שנהנים מהסגר הזה? כן, קודם כל, המחאות העצמאים נועלו על ידי אנשים שהלכו לפוליטיקה, אז הם עכשיו עסוקים עם זאת יכול להיות עם המפלגות. תראה, עדיין יש מחאות עצמאים קטנות בדרום תל אביב, יש שם את רחוב לוינסקי נדמה לי, או את אחד הרחובות שם. אבל בוא נקרא אל בשמו, יש עצמאים שגם אני משוחח איתם, שאומרים מבחינתי להמשיך במצב הזה, מקבלים למעלה מ-100,000 שקלים, אני מכיר אותם אישית, אני לא אומר סתם, על ישיבה בבית, על כך שהעסק שלהם סגור, ומדובר על סכומים שהם הרוויחו, יותר גדולים ממה שהם הרוויחו בעבר. יש פה לא מעט עצמאים ש... מרוויחים, הכסף שהם מקבלים כמענקים, ברגע שהעסק סגור, ההוצאות שלהם הצטמצמו למינימום,
ויש להם הכנסות של מענקים, נשאר להם לפעמים רווח יותר גבוה ממה שהיה להם כשהעסק עבד. צריך גם להגיד שאנשים שהיו עם עסקים בקשיים, והיו על סף סגירה, ואנחנו יודעים שיש הרבה עסקים כאלה כל שנה, יש כאלה שקורונה הצילה אותם, אוקיי, אז הם היו על סף סגירה, עכשיו הם מקבלים את המענקים, נטו, בצמצום כל ההוצאות שלהם, זה לא טוב ממה שלהם קודם. אבל צריך להגיד גם, יש הרבה עסקים שהמענקים האלה לא מספיקים, לא מכסים להם את ההוצאות הקבועות, שעדיין נשארות להם גם כשהעסק סגור, הם בבעיה, המשבר הזה עושה איזושהי הפרדה בין אנשים לאנשים, יש כאלה שנהנים ממנו, יש כאלה שסובלים מאוד. אז אתה עוד נשאר איתנו, יוסי פוקס, ערב טוב, הפרשן המשפטי של ערוץ 20. התפתחות נוספת בתיקי נתניהו, מספר הודעות שיוצאות היום מפרקליטי ראש הממשלה. האם יכול להיות שהוא יבקש חסינות? בוא נאמר שבניגוד למה שפורסם בחלק מהערוצים, כאילו מדובר פשוט באיזה בקשה, דחייה של נתניהו, בוא נזכיר מה קרה כאן. בית משפט המחוזי חייב את היועץ המשפטי לממשלה להציג ולהמציא את אישורי פתיחת חקירות הפליליות. הוא לא ביצע את זה, הוא לא קיים את החלטת בית משפט המחוזי, וממילא אי אפשר להגיע לשלב שבו נתניהו ישיב לאישום. לכן אומרים סנגוריו לבית המשפט, אנחנו מבקשים לקיים דיון קודם כל בבקשה לביטול כתב האישום בשל עדר המצאת אותם אישורי יועץ, אחר כך יהיה אפשר להשיב לאישום. זה קודם כל הדבר העיקרי כאן. פרקליטיו ציינו באותה בקשה שיות ומדובר בכתב אישום חדש. אז הם צריכים כעת לבחון את נושא החסינות, כי אנחנו יודעים שברגע שמוגש כתב אישום חדש, כעיקרון מבחינה משפטית, הדלת להגשת בקשת חסינות חדשה נפתחת, אבל הם עוד לא הודיעו שהם יבקשו. הם רק אמרו לבית משפט שהדבר הזה אנחנו שומרים על הזכות לטעון את הטיעון הזה. יוסי, יש איזושהי טענה ככה מסביבתו של נתניהו, שהבקשה לדחייה בכמה ימים, אם היה מדובר באדם אחר, מיד הייתה מתקבלת. טוב, זה ברור, כי בצד, כמו שאמרתי, אותה בקשה מהותית, קודם כל לדון בבקשה לביטול, לפני שישיבו לאישום, שזה ברור, הם ביקשו גם כמה ימים נוספים להשיב לכתב האישום המתוקן, כאשר בעצם למאשימה, היה הרבה יותר זמן לתקן את כתב האישום, שהם עשו תיקונים, בוא נאמר כאן מינורים, הוסיפו פה ושם מילה בידיעתו של נתניהו, וצריך לאפשר זמן סביר גם לפרקליטים להגן, בסוף כל החוקים הפליליים בנויים ככה, להגן על נאשמים, ואין ספק שאם היה מדובר בנאשם, זה בכלל לא היה דיון. כן. היה אפילו ייתכן וגם המאשימה הייתה מסכימה, בלי צורך להגיש את הבקשה לבית משפט, אבל כשהמאשימה נמצאת בקושי גדול מאוד כאן, וצריך לומר את זה. תיקי נתניהו הם באמת נושא שחשוב מאוד לרבים בציבור הישראלי. עד כמה באמת להערכתך ייתכן איזושהי תפנית בתיקים הללו? עד כמה באמת יכול להיות שהכתבי אישום ייפלו, יקרסו, כמו שנוהגים לחשוב? צריך לומר ככה, מעבר לכך שתיק 2000 ותיק 4000, מדובר באישומים תקדימיים שקשה מאוד להשיג בהם הרשאה לדעת כולם, אנחנו נמצאים בשלב המקדמי. ובשלב המקדמי, היועץ המשפטי לממשלה נמצא בבעיה גדולה מאוד, משום שיש תנאי סף. תנאי סף להנעת הליכים פליליים נגד ראש ממשלה, זה אותם אישורים לפתוח בחקירה. ואם לא ימציאו את אותם אישורים, לא יהיה פה תיק. כן. אז אני רוצה לחזור אליך, יששכר זלמנוביץ', אנחנו שומעים על הרבה מגעים מאחורי הקלעים, בעיקר בצד השמאלי של המפה. כן, תראה, בסופו של דבר, הרבה מאוד מפלגות, בעיקר משמאל, הרבה מאוד מפלגות קטנות שיודעות שאין להן סיכוי לעבור את אחוז החסימה, החל מהמפלגה הכלכלית של פרופסור ירון זליקה, והחל מתנופה של אופר שלח ודני אטום, שעכשיו פותח מפלגה נוספת וכולי, מלא מפלגות קטנות, שבסופו של דבר, הם מבזבזו הרבה מאוד קולות לשמאל, דומה מאוד, כמו שהזכרנו לפני כן, למועד א', ידידי ארי קאם כתב לי תוך כדי שידור שגם יש את המגעים בין בנט לימינה שבכל אופן הם מכחישים. אומר היום בני גנץ, הם אומרים בטעמו בדברות של כחול לבן שגנץ רץ עד הסוף, עד נתניהו ילך. אני חושב שאם גנץ ימינה וגנץ, אני חושב שאם גנץ הולך, אם גנץ רץ עד שנתניהו הולך, גם אם נתניהו הולך והוא רץ, נתניהו יגיע לפניו. זה מה שהולך פה, הקרב הזה מאוד מעניין, כי גנץ אין לו, הוא לא עובר את אחוז החסימה, לכן הוא יהיה חייב לעשות איזשהו ייחוד או שהוא מצאת את עצמו. אני רואה פה פשוט את ארז, חייב להגיב לך. קודם כל, רציתי להגיד מקודם על בצלאל סמוטריץ' וימין, אתה דיברת רק על המקומות, כאילו, אם הם לא הסכימו על המקומות, זה לא רק עניין של מקומות, יש פה באמת אידיאולוגיה, בצלאל סמוטריץ' רוצה שהמפלגה תתעסק
בענייני הימין, בענייני הימין האמוני, בארץ ישראל, בכל הדברים האלה. נפתלי בנט רוצה מרכז, רק קורונה כרגע, רק פרנסה. אני חושב שזאת מחלוקת לא פחות דרמטית ביניהם מאשר המקומים. גנץ תשמע, הכל יכול להיות שם, הכל יכול להיות. נפתלי בנט רוצה מרכז קורונה. אבל בטוח שאם גנץ יקרה את זה בלי סמוטריץ'. זה בלי סמוטריץ'? אתם מדברים על בני גנץ, ואני רק חייב להגיד, כי הוא מוציא את ההודעה הבאה. בסיכום הערכת מצב, הנחה גנץ על מספר פעולות לקראת הכניסה לסגר, תגבור פריסת אנשי מילואים, המשך הסיוע למערכות הבריאות באמצעות 700 חופשים במילואים, ובנוגע לפועלים ערבים, שר הביטחון הנחה ככלל להיערך לסגר על שטחי יהודה ושומרון. עושה רושם שבניהול מערכת הביטחון, בכל מה שקשור לפחות לקורונה, גנץ כן עושה את העבודה. אני חושב שעושים לו את העבודה, אבל גם מילה אחת לגבי ריבוי מפלגות השמאל, אני לא חושב שכולם מנסים לרוץ, תראה שיש גם את יונה וכל מיני אנשים שקימו מפלגות שמאל, אני חושב שכולם, לא יודע, אימצו אסטרטגיה חדשה, במקום שאני אלך ואני אתחנן לאנשים שצרפו אותי למפלגה שלהם, אני אקים מפלגה, אני אראה להם שאני גבר, אני אבזבז קולות, ואז הם יבואו יגידו לי בוא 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 מהר כדי שאני לא ארוץ לבד. כן, שעופר שלח, הם לא באמת מתכוונים לרוץ לבד. שעופר שלח בעצם הודיע שהוא פורש מיש עתיד והוא פותח מפלגה חדשה, באותו זמן חשבתי שזו אסטרטגיה מאוד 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 נכונה, כי אז בעצם הוא אומר, כל מפלגה שתקום פה משמאל, תיקחו אותי בחשבון. אתם רואים שאני לא עובר את אחוז החסימה, מסתבר שחולדאי שפתח וחשבו שזה מפת גדול. יכול להיות ששלח עושה תרגיל שאיתמר בן גביר עושה עם עוצמה יהודית? שמה? שהוא אומר, אני מתמודד, אני אנגוס לכם בקולות, אני יודע שאני לא אעבור את אחוז החסימה, אבל אני אפגע בכם. לא, אני חושב שהפוך, הוא חשב שיקחו אותו מהר, אבל העובדה שחולדאי, שהיה נחשב כמפת, מסיים בסקרים אתמול עם 6 מנדטים, מסתבר שגם ככה הרשימה שלו קטנה מדי כדי להכניס על השם חולדאי. רק מילה אחת בהקשר הזה, איך אומרים תמיד בפן המשפטי, תמיד פתטי בעיניי לראות איך בני גנץ והיועץ המשפטי לממשלה, כשברור שחייבים סגר הדוק ומלא כדי לא לחזור על טעויות העבר, ממשיכים לדבר על קדושת ההפגנות, שחס ושלום לא יהיו פה הפגנות, והרי זה אבסורד משום שזכויות ניתן להגביל גם של הפגנות, בטח בכזאת תחלואה. כן, עורך הדין יוסי פוקס, ארץ צדוק, שכר זלמנוביץ', תודה רבה לכם. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות צה"ל, ומיד לאחריה חברי הכנסת איוב קרא ויבגני סובה באולפן, בטוח שיהיה מעניין, אל תלכו לשום מקום. מהדורה מוקדמת, תודה רבה שחזרתם, וכעת אנחנו רוצים להגיד שלום וערב טוב לחברי הכנסת, איוב קרא מהליכוד ויבגני סובה מישראל ביתנו. איוב קרא, אתה כמעט שנתיים מחוץ לכנסת ישראל, נכנסת בשבוע האחרון לאחר גל של התפטרויות. אני חייב לשאול אותך שאלה. ככל הנראה, אם לא יקרה משהו דרמטי, בכנסת הבאה אתה לא תהיה בפנים. קודם כל אני מקווה, על פי חוקת הליכוד, להשתתף בפריימריז. והפריימריז מחייב. לא היה דבר הזה בליכוד מאז ומעולם. טוב, כבר שנתיים אין פריימריז כמעט בליכוד. כן, ולכן... לרשימה. לכן בית המשפט ידון שבוע הבא, אותה שופטת שהחליטה על פריימריז למפלגת העבודה, היא תחליט, וגם בנט, שמעתי, יוצא לפריימריז, וגם מרץ יוצאת לפריימריז. הליכוד, החמצן שלו, ה-DNA שלו, זה הפריימר, זה מתפקדי הליכוד. כן, אבל... זה משתף אותם. חבר הכנסת קרא, אנחנו נמצאים עכשיו בסגר, קורונה, וגם ראש הממשלה, זה נוגד לגמרי את העמדה שלו, אולי נכון דווקא להבין את גודל השעה ולהימנע בפריימריז? יקירי, גם יש בחירות בישראל ויש קורונה. אם יש בחירות, אז צריך להיות, או להצהיר שאנחנו... לליברמן ולפיד, אותו דבר, שאנחנו כל הזמן תוקפים אותם, אנחנו יותר גרועים, גם one way ticket. ראש הממשלה, אני הצעתי לתת לו אפשרות לאו, שימנה את כל הרשימה. אין לי בעיה עם זה. שיחליט מתוך הקיימים איפה כל אחד ישדרג אותו. כן. אין לי בעיה. למעניין את הרשימה, זה מה שאנחנו רוצים. אבל כשהולכים לשריין תשעה שמות, זה לא היה בהיסטוריה. תשעה. שלושה ישנם ועוד שישה, זה תשעה, זה שליש מהליכוד. זה דבר שלא תורם כלום, מעולם לא תרם כלום. אנחנו שריינו את ליברמן שלהם בשליש רשימה.
כלום לא הביא לנו. אנחנו שמנו את בני בגין הגדול, רק צרות עשה לראש הממשלה. כן. שאשה ביטון, אני יכול לספור לך בלי, דוד כן. לוי כשעזב אותנו והלך לברק. כל השריונים מאז ומעולם לא הוכיחה את זה. מיד אנחנו נחזור גם מפלגת הליכוד. חבר הכנסת סובה. אבל להגיב לאיוב בעניין כן. ליברמן ב-2013. אם לא הברית עם ישראל ביתנו, הליכוד לא היה בשלטון. נתחיל מזה. זה גם מי שמודה בזה, זה דרך אגב הליכוד. כי אז הליכוד ביתנו קיבלו 31 מנדטים. אז שנייה, לפני גם של חבר הכנסת קרא. זה באשר לתיקון ההיסטוריה. אני רוצה, לפני השאלה שלך, רק שנייה חבר הכנסת קרא, וכמובן שגם אתה תגיב לו את זה. באמת רוצה לשאול אותך, אתה עכשיו פה מעיד על שותפות מוצלחת שהייתה בין ישראל ביתנו לבין מפלגת הליכוד. למה לשים איקס אדום וגדול על ראש ממשלת ישראל ועל רשימה פוליטית שמונה 36 חברי כנסת היום, עושה רושם שאם לא תהיה פה סנסציה, תהיה שוב המפלגה הגדולה ביותר. 1.5 מיליון אזרחי ישראל תומכים בה. למה לפסול אותה? קודם כל, אף אחד לא שם איקס. מי ששם איקס אדום זה בנימין נתניהו, כשהוא הלך לברית עם המפלגות ש"ס ודת התורה. אגב, המשבר הקורונה הוא מעיד הכי עמוק שאפשר, שבעצם כשהממשלה שלך נשלטת על ידי קבוצות כוח, אינטרסנטים, עסקנים, אז אין לך מה לצפות שהרוב מוחלט של אוכלוסייה שמשרתת בצבא ושעובדת לא רוצה להיות איתך בממשלה. תסתכל מי השותפים היום של הליכוד. זה מנסור עבאס מהרשימה המשותפת, שהאיסלאמיסט הכי גדול בכנסת. אין לזה שום הוכחה, רגע, והחרדים, תשמע, איפה חשוב להגיד רגע בהגינות. אני אומר לך את זה בשיא הרצינות. מי הולך היום איזה שותפים? החרדים שותפים של נתניהו, אבל על מנסור עבאס, זה בערך שווה ערך להגיד שליברמן והמשותפת הלכו יד ביד בבחירות מועד ג'. סליחה, לא להצביע בדברים חשובים, כי זה חשוב לנתניהו, לא להגיע לאולם ההצבעה. תשמע, בוא אני אגיד לך ככה. זה מה שעשיתם גם כשהקימו את הממשלה. אתה רוצה תחזית. תראה, התחזית שלי שנתניהו לא יגיע ל-61, ואני מקווה שארבע מפלגות ירכיבו ממשלה, שזה ישראל ביתנו, יש עתיד, גדעון סער, תקווה חדשה, ואפילו ימינה, לא יודע באיזה קונסטלציה. אבל אם נתניהו... כמובן, אתם לא פוסלים את מרץ, חשוב להגיד. לא אמרתי על מרץ, אמרתי לך ארבע מפלגות. מרץ, אנחנו חלוקים בדור. במרץ יש שני חברי כנסת ערבים שלא מכירים במדינת ישראל כציונית ודמוקרטית. אתה לא ישבנו עם מרץ. ואני לא בטוח בכלל שאני שבע, אבל מה שאני רוצה להגיד פה... אבל אתם רוצים. לא רוצים, ממש לא, אל תכניס דברים ל... למה, זה מילה, אתה אמרת לי את זה. לא. בריאיון, בערוץ 20, אמרת שמבחינתכם מרץ... בואו נסכם, אני... אתם לא פוסלים אותה. אני חייבת לך, בואו תסכם, תן לי לפחות להשתים. לא, בשמחה, אני אומר, זה משפט שלך. אני אומר לך, המשפט שלי, אני אומר לך, שאם נתניהו יצטרך את הקול של מנסור עבאס בשביל להגיע לחוק הצרפתי, הוא הראשון שיבוא לפה לאופן ויבקש את הקול. אתה מסכים איתו? עכשיו לגבי מרץ. אני חושב שאנחנו צריכים קודם כל להקים קואליציה ליברלית ציונית מתוך ארבע מפלגות. עכשיו, אם מרץ ירצו להצטרף לקואליציה הזאת, ולא תהיה להם בעיה עם קווי יסוד של הקואליציה הזאת, בבקשה, כמו שאם ש"ס ודות התורה, אם הליכוד ירצו להצטרף, אין שום בעיה. חבר הכנסת קרא מקשיב לנו מאוד יפה. אנחנו צריכים לקבוע את הקווי יסוד של הקואליציה הזאת. אני רוצה לשמוע את תגובתו. בכל מחיר, ישראל ביתנו תנסה להפיל את ראש הממשלה המכהן, בנימין נתניהו. תראה, משאלת ליבו של ליברמן היה להשתלב בליכוד ולהיות חלק מהליכוד, ולצערי משם המניע של כל המאבק הזה. הוא היה בליכוד הזה, היום, זה לא משנה. הוא היה בליכוד, רצה להיות בליכוד, ורצה להוביל אחרי ראש הממשלה, ולא יצא לו לזה. זה הכל אישי? שהכל אישי. עכשיו, הוציא את המדינה הזאת לשלוש מערכות בחירות. אתה אף פעם לא יודע מתי הוא נגד חרדי, מתי בעד חרדי. למה נתניהו לא מנסה לשבת? לא, אני רק יכול לומר לך. איוב, אני רק תן לו לשם. לא, להגיד שאנחנו הוצאנו למערכת שלישית, עם כל הכבוד. מי לא הביא את התקציב? השותף הכי גדול של אריה דרעי, הקרבה הכי גדולה בין אריה דרעי לפוליטיקאי, זה ליברמן. משה ליאון, ראש עיריית אורית, משה ליאון. אני אומר לך, אני יודע את הכל פה, אני יודע... מה היה עם חברון, בר-און וכל הפרשה הזאת, מעניין מי היה שם, ומשה ליאון, מי הריץ את משה ליאון? מול אלקין. בתור ירושלמי. מול אלקין, מי? מי? תגיד לי, מי? איוב, בוא, איוב. להגיד שאנחנו גררנו מדינה למערכת בחירות שלישית, זה כמו שלהגיד שמכשיר רוסי מציל את קורונה, עם כל הכבוד. אין כזה דבר. אנחנו הלכנו למערכת בחירות שלוש פעמים בגלל גחמות אישיות של נתניהו. הוא צריך לעמוד על המשפט, הוא יודע שכל עוד הוא ראש הממשלה, הוא יכול לדחות את המשפט, אז בואו נעמיד את הדברים על דיוקם. אנחנו במערכת הבחירות האחרונה בכלל לא נקשורים לסיפור הזה של עברת התקציב. גם במערכת של ספטמבר, אני מזכיר לך שאנחנו רצינו שתהיה ממשלה ליברלית ציונית, לא הצלחנו, אבל לבוא להגיד שאנחנו גררנו, זה קצת, איך אומרים? אם הייתם חושבים שאתם שייכים לימין,
הייתם חלק לי, מהקואליציה של בנט, נתניהו. גדעון סער, ברגע, זה ברגע בנט, שרק, מה, תגיד ברגע, לי, זה מה, מי זה שמאלני? אישי, אז מה? כי הכל אישי, כי אם הייתם נכנסים לקואליציה, לא היינו בבחירות היום. היינו עדיין אותה ממשלה, מאז הבחירות היום. הראשונות, הוא חושב להכתיב למדינה עם חמישה מנדטים, להפוך ל-50 וזה לא ילך. תראה, אין לו יותר אם מזה, יש לנו זמן, זה גם מצב הכי טוב, תראה, אגב. אני, זה בדיוק כמו שהוא אמר, אני אחסל את הנייה, אני אחסל את הנייה, באת, כן. נהיית שר ביטחון, למה נכנסת עם הזנב בין הרגליים כל הזמן? אתה רוצה שאני אזכיר לך למה הוא לא חיסל את הנייה? כי ראש הממשלה שלך לא נתן לא, לחסל באמת, את הנייה. באמת, אבל זה... רגע, שנייה, תן, אני הקשבתי לך. מה שאני רוצה להגיד, כשאתה רוצה לעשות שיעור היסטורי, בוא תדייק, כי היסטוריה זה מדע שדורש דיוק. אז אני אומר לך שבשנה וחצי האחרונות, מאז המשבר ב-2019, אנחנו לא נכנסנו לממשלה הזאת, בגלל שלא רצינו, אבל... רגע, שנייה, לא רצינו לתת לחרדים להשתלט על הממשלה הצרה. עכשיו, זה שאתה, כל מי שמתנגד היום להמשך שלטונו של נתניהו עם הברית עם החרדים, הוא בוגד המדינה. מה, גדעון סער בוגד מדינה? נפתלי בנט הוא בוגד מדינה? אבל זה מה שאומרים הראשי הליכוד. זה מה שראש הממשלה אומר. לא רק עם מנסור עבאס, הייתם יושבים עם כל המשותפת. חס וחלילה, חלילה. זה מה שרציתם. אני אומר לך שזה לא שקר וכזב. לא יכלתם לעשות קואליציה עם המשותפת. איוב, זה שקר וכזב מה שאתה עושה. אתם הייתם שותפים לפלירט הזה של... זה שקר וכזב, ואני אומר לך... כל עם ישראל רע. זה שקר וכזב, ואל תיגרר לדבר הזה. אני ראיתי. אני אומר לך... לא ראית את זה? אני אומר לך... שהם ניסו ולא הלך? פשוט תרכוב את זה. זה כמו שאתה היית צריך להיות שגריר במצרים, ככה אתה צריך להיות ברית עם מנסור עבאס. אני אומר לך, אל תיגרר לפרובוקציות. בחיים ליברמן רגע, בחיים ליברמן לא אמר שהוא יישב, ובחיים הוא לא מתכוון לשבת. אם היה תלוי ב... היו, בוא, תכבד אותי, אני אכבד אותך. תשמע. רגע, סליחה. בוא נכבד אחד את השני, רגע. ותפסיק לחזור לשטות ועל הספין הזה שאנחנו... רגע, שנייה. הלכתם, רגע, אני אומר לך שלא. אני אומר לך שזה לא היה. והייתם הולכים... אני אומר לך שלא היינו הולכים. גם למשחד אין כולה. שום שפק. אנחנו בדיון באולפן, אנחנו בשביל אחד. אבל לא, רק רגע, כל אחד יוכל להגיד משפט אחרון לסיום. למה לא הלכתם עם אולמרט? רגע, סליחה, לא שומעים אותנו. סליחה. הלכתם עם אולמרט, אתם היחידים מהימין, הלכתם עם אולמרט. רגע, תזכיר לי איזה מפלגה באולמרט. אנחנו נעצור את הדיון ונצא לפרסומות, וזה לא מכובד. מבקש מכם, משפט סיום, כל אחד. אני מכבד, אבל כשמדברים לעניין, לא דברים הקהל בבית לא מצליח להבין משפט, זה לא מכובד. כן, משפט סיכום שלך. לא, אני רק אומר שאנשים כמו איוב קרא, שאני מכבד אותך באופן אישי, אתה יכול לחזור הרבה פעמים על השטות הזאת. לא היה אפילו פעם אחת אפשרות שהיינו נכנסים לממשלה עם רשימה משותפת, וזה גם לא יחזור וזה גם לא יהיה. תפסיק לחזור על הספין הזה, כי הספין הזה לא עזר לנתניהו לקבל 61, זה דבר אחד. אני אומר לך שהמטרה שלנו זה להרכיב קואליציה ליברלית וציונית, שבה יהיה ייצוג לאנשים שמשרתים בצבא, שעושים את המילואים, שעובדים ומפרנסים את המשפחות שלהם, ולא לסחטנות החרדית. עכשיו, אתה מוכן לסחטנות החרדית? תהיה עם הסחטנות החרדית, לא תקבלו 61, זה הכל. אני חושב שליברמן לקח את המדינה הזאת לשלוש מערכות בחירות מיותרות, אי אפשר להתכחש לזה. ליברמן היה שותף לגנץ לתרגיל, להכניס את המשותפת, העיקר להעיף את ביבי, לפחות לפעם, ליום אחד מבלפור. ואלה דברים שאי אפשר להתכחש להם, במיוחד שהיה לו עבר עם אולמרט, היחידי, היה חלק ממשלת קדימה, היחידי, ולכן צריך פה להצביע לליכוד, לימין, ורק ככה, רק ככה, והוא לא דיבר על הליכוד, דיבר רק עלינו, אפשר לעשות בעצם ממשלה יציבה. אני בטוח שהצופים בבית מבינים את ההבדל בגישות האלה. רגע, אני רק שמתי לב לדבר אחד, שב-77 ימים הבאים עלינו, אני לא יודע כבר אם לטובה או לטובה פחות, יהיה מאוד מעניין. אני מקווה ומייחל ביחד איתכם לשיח מכבד תמיד. היה מעניין ומדויק. מאוד. ומדויק. חבר הכנסת יבגני סובה, תודה רבה. חבר הכנסת איוב קרא, תודה רבה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה. מיד לאחריה, מדוע במשרד החינוך לא מיישמים את חוק שוברים שתיקה? הפסקת פרסומות קצרה, אל תלכו לשום מקום. מהדורה מוקדמת, תודה רבה שחזרתם. אנחנו כבר עם הנושא הבא. לפני כשנתיים, בעוד נפתלי בנט היה שר החינוך, נחקק חוק שוברים שתיקה, שתפקידו להוציא ממערכת החינוך, מחינוך ילדינו, את כל הארגוני שמאל הקיצוני. אממה, מבדיקה של ארגון בצלמו,
אף ארגון לא יצא משם. אנחנו רוצים להגיד ערב טוב ליונתן יחזקאל, אחראי מחקר בארגון בצלמו, אתה עם הפרטים. חוק שוברים שתיקה, אחד החוקים הכי ברורים שהמין חוקק בארבע שנים האחרונות, אחד החוקים שעשה גם רעש מצד אחד, מצד שני גם היה בקונסנזוס, כי שוברים שתיקה והפניות שלהם לארגונים בחול, להעמיד לדין חיילי צהל, זה דבר שהיה מאוד מאוד בקונסנזוס. לא כמו חוק הנקבה וחוקים אחרים שהימין נסע וקצת לא היו מנת חלקו של הימין ולא בטוח של השמאל. כן. החוק הזה מאוד מאוד ברור, נוסח היטב, עלו שתי נקודות מאוד מאוד מרכזיות. הראשונה זה ש... ארגונים כדוגמת שוברים שתיקה, בצלם, לא ייכנסו למערכת החינוך. והאגודה לזכויות האזרח, שהנקודה הברורה בהם, שהם פונים לממשלות זרות, להג, להאמין לדין חיילי צהל. והם נפגשים תלמידים לפני גיוס. חופשי, דבר שגם גורם, נדבר על זה בהמשך. מאוד מאוד ברור ההגדרה של מי למי אסור להיכנס לבית ספר. כן. בין חד פעמי, בין קבוע, בין להעביר תוכניות, בין למורים, והם נכנסים. ואתם בעצם פונים למשרד החינוך ומבקשים לדעת לאיזה ארגונים אסור להיכנס לבית הספר מבחינת חוק. זו לא הוראה, זה חוק. זה חוק. כן, במסגרת בקשה של חופש המידע, ארגון בצלמו בנה למשרד החינוך פעמיים, והתברר שלא הוכנס, הם עשו מין דבר כזה, השר הוסמך לתקן תקנה למי אסור ולמי מותר, ואף אחד לא נכנס את הרשימה. עכשיו... רשימה ריקה. רשימה ריקה. יכול להגיד שגלן טען שעסוקים בקורונה, אבל נגיד את האמת, זה לא יותר מדי שעות להתעסק עם זה, לתקן תקנה, להכניס את שלושה ארגונים מאוד ברורים, שאין להם ויכוח בכלל על המעשים שלהם. אפשר להתווכח על ארגונים קצת יותר כמו מחסום ווטש, חופש הביטוי, כן לא, אבל ארגונים שפונים לחול ומנסים להעמיד לדין חיילי צה"ל, זה דבר ברור. אין פה הרבה ישיבות והתפלפלויות ודברים משפטיים, זה נורא ברור. שלושת הארגונים האלה, והם בפנים די קבוע. לא רק זה, הם גם מצליחים להיכנס למרכז פסגה של משרד החינוך, שזה מרכזים להכשרת מורים, להעביר הרצאות, הקרן, ו... כן. יונתן חזקאלי, תודה רבה לך. בסופו של דבר, אתה אומר, אין זמן להכניס לרשימה. אני חושב שקחת דף ועט ולהעביר למנכ״ל המשרד שלך זאת הרשימה, לוקח בדיוק כמה דקות, תודה רבה. וכעת לנושא הבא, מי מבקש למחוק את גבולות מדינת ישראל המוכרת והידועה? ערב טוב לתת אלוף אמיר אביבי, אני תמיד מתבלבל בין השם שלך לשם הרמטכ״ל, תת אלוף במיל ויושב ראש תנועת הביטחוניסטים, ערב טוב. ערב טוב. אז באמת בוא ספר לנו, אטלס שלוקח את הנרטיב הערבי צעד קדימה. כן, למעשה שאול אריאלי, שאני חייב לומר שהוא קרטוגרף מאוד מוכשר, יש לו מפות מאוד מאוד יפות שהוא מפיץ, ושנים רבות מקדם את הסוגיה של הסכסוך. אנחנו רואים כרגע את המפה. כן, כן, הוא יודע לצייר מפות יפות. ולמעשה הוא מוציא אטלס שהוא כביכול היסטורי, מספר את התקופות השונות והסכמים שונים שהיו, ופתאום בסוף האטלס הזה מופיע פתרון. כן. והפתרון הזה למעשה כולל נסיגה מוחלטת מכל הביקה, מכל יהודה ושומרון, כולל אריאל, תנסה לדמיין איך לוקחים עיר כמו אריאל ומפנים אותה, כן? והכי מדהים בכל הסיפור הזה, כי זה כמו שמענו... מאות אלפי יהודים. מה זה מאות אלפי? כולל עוטף עזה. אז הנה, אני אומר לכל החבר'ה בעוטף עזה, מפנים אתכם, אם לא ידעתם, וחשבתם שזה רק בתוך עזה, אז עכשיו לא, עכשיו גם עוטף עזה. אני חושב שקודם כל להכניס דבר כזה בכסות של אטלס היסטורי, יש פה בעיה. מצד שני, מה שאני כן אוהב בזה, זה שבשבוע האחרון אנחנו מדברים על זה הרבה מאוד שגנרלים, פוליטיקאים, מדברים בצורה מאוד מאוד רואים דבר. רק נגיד לצופים שלנו, כעת רואים קטעים מתוך אותו אטלס, ומיד גם אותו יוצר של האטלס יהיה איתנו, דוקטור שאול אריאלי. כן, כן אז למעשה, לפחות דבר אחד טוב שקורה עם אריאלי, שהוא שם את הדברים על מפה, שפה אנחנו נפרדים מהעמימות ואנחנו רואים את הכוונות האמיתיות. למעשה, העברת אחריות ביטחונית מלאה לכוחות זרים בביקה ולאפשר הכנסה של מיליוני אנשים לתוך יהודה ושומרון. חלוקת ירושלים, פינוי, גירוש מהבית של מאות אלפי אנשים. זה דבר שלא יקרה בחיים. בכלל, אני הרגשתי, התגובה הראשונה שלי הייתה, יש פה הסתכלות עלינו, העם היהודי, כמו איזה נמלים, ועל הערים שלנו כמו ערים של נמלים שאתה בא, דורך עליהם, ודקה אחרי זה שוכח בזה. כן. כאילו שאפשר ככה לפנות מאות יישובים, מאות אלפי אנשים, מה שלא יקרה בחיים. ומעבר לזה, זה הפקרות ביטחונית. למי האטלס הזה מיועד רק? בואו נעשה
כן, בסדר. מניח שהם פיצים אותו בחול, שגורמים שכנראה מעוניינים להנדס את התודעה של האנשים, כן. ולהגיד להם שזה הפתרון. אז בוא, בוא באמת נשמע ממקור ראשון, ערב טוב, אנחנו עכשיו אומרים, למי שבעצם הכין את האטלס, אלוף משנה במילואים, דוקטור שאול אריאלי, עמית מחקר במכון טרומן לשלום באוניברסיטה העברית. ערב טוב. ערב טוב. אז בוא ספר לנו למה בעצם לכתוב אטלס כזה שעושה רושם, פוגע די קשה בערכי הציונות, עליהם קמה ועדיין מתקיימת מדינת ישראל? ללא ספק, אם אתה פותח בשאלה הזאת, ברור לחלוטין שאת האטלס לא קראת, ואני בספק גדול אם אמיר קרא את האטלס. האטלס בא לספק בדיוק לאנשים כמו אמיר ולאחרים, את בסיס הנתונים, את הבסיס העובדתי, של אבני הדרך המרכזיות של הסכסוך הישראלי-ערבי, החל מהצהרת בלפור ועד היום. האטלס מתאר באמצעות לא הרבה מפות, כ-35 מפות, את הדברים הללו בצורה עובדתית ותמציתית. נכון שלאמיר היה מאוד נוח להתאפס למפה האחרונה, אבל גם על זה אני אוכל להגיד ארוכות. ראשית, אני ממליץ לאמיר ולאחרים להכיר את העובדות, כי בלי לדברים שנאמרו כאן על פינוי של מאות אלפי ישראלים, מאות יישובים... כן, אז אתה מתנגד לכך, אתה מתנגד לכך. היישובים של עוטף עזה, כפי הנראה אמיר שכח לקרוא מפות. כן. אם יסתכל היטב, הוא יראה ששום יישוב לא מופיע שם בעוטף עזה, ולא מדובר במאות אלפי ישראלים, הרי בסך הכל יש 440 אלף ישראלים. אז תעשה לנו סדר, במה כן מדובר, דוקטור אריאלי? אני לא קראתי את האטלס, תת אלוף במיל כוכבי, סליחה, אביבי לא מבין שום דבר. בוא תעשה לנו סדר. אני יכול רק להגיד לך שכשראיתי את המפה, היה לי מאוד לא נעים. מבחינתי, אתה חילקת את ארץ ישראל, הארץ בה גדלתי ונולדתי. נכון, אז אני אגיד כן. לך בדיוק, האטלס כפי שאמרתי, מראה את אבני הדרך המרכזיות שהשפיעו על עיצוב של גבולות מדינת ישראל, הוא מראה את המסעים ומתנים שמן הראוי שהציבור בישראל לפני הכל יכיר בדיוק מה היה בקמפ דיוויד, מה היה בטאבה, מה היה באנפוליס, ומה אומרת לנו יוזמת טראמפ. בסופו של האטלס, כדי להשאיר בכל מקרה גם את ההיבט האישי, הוצאה שם הצעה לחילופי שטחים שמבוססת על הפרמטרים שהנחו את המסעים ומתנים בין ישראל לבין אש"ף, בין אהוד ברק ואהוד אולמרט ליאסר ערפאת ולמחמוד עבאס. עכשיו, בהצעה הזאת כן. מדובר בחילופי שטחים של 4% בלבד, אבל 80% מהישראלים שגרים מעבר לקו הירוק יישארו בריבונות ישראל. כן, אז ברשותך. ואין שחר לטענה של אמיר. דבר שני, האדמות שעוברים... תספר להם כמה היישובים אתה מפנה. על כמה היישובים מדובר. אנחנו מפנים, מדובר כאן בפינוי של 20% מהישראלים שגרים מעבר לקו הירוק. כמה היישובים? מדובר כאן בפינוי של 80 יישובים, כן. זה לא מאות יישובים. עדיין אפילו לא מתקרב ל-100. אתה מציג שם הפינוי של עיר, של אריאל. אתה מציג שם חצי עוטף עזה עובר לפלסטינים. אתה טועה. תבדוק שאין שום יישוב מיוטף עזה שעובר לפלסטינים, אלא מדובר בעברה מידתית על מנת להבטיח שאכן 80% מהישראלים... אני יודע לקרוא מפה, תאמין לי, הייתי סגן מפקד אוגדת עזה. אני יודע, אבל אם תסתכל היטב במפה, לא מופיע בשטח הירוק שום יישוב. חבל להתווכח, כי זאת בדיוק ההצעה שהוגשה על ידי ישראל, גם על ידי אולמרט ב-2008. אין שם שום יישוב יהודי. רגע, דוקטור אריאלי, אני חייב שאלה אחת. אנחנו היום... בשעה טובה, ראש ממשלת ישראל הביא ל5 הסכמים מדינות ערביות שמקבלים את מדינת ישראל כפי שהיא, מבלי שהחזרנו אפילו שעל ממדינת ישראל. יכול להיות שהמפה שלך אולי הייתה נכונה ללפני 12 שנים ולהיום היא כבר לא רלוונטית? אתה שוב טועה. כי אותן מדינות שישראל חתמה איתם על הסכמי השלום במסגרת הסכמי אברהם, נאמנים... וחזרו והדגישו את העניין הזה להכרה בישראל, מקבלים את ישראל בקווי 67, קרי על פי ההחלטות הבינלאומיות. אף אחד מהמדינות הללו לא הסכים לשום מהלכים, להפך. האיחוד האמירויות אפילו אתנה את חתימת... אף אחד מהמדינות האלה לא דרש ממדינת ישראל מילימטר לסגת, משום מקום. איחוד האמירויות אפילו אתנה את העניין של הסיפוח בחתימה להסכם. אז ברור שאף אחד לא מכיר...
בשום מהלך ישראלי או כוונה ישראלית לסיפוח של שטחים בגדה המערבית, אלא במסגרת הסכם בינינו לבין הפלסטינים. סליחה, אולי אף אחד מאותן מדינות לא מכיר בריבונות ישראל בשטחי האבות ביהודה ושומרון, אבל מצד שני גם אף אחד מאותן מדינות לא התנה את חתימת ההסכם בהחזרת אותם שטחים. תת אלוף אביבי, נכון? תרצה להגיב? כן, אני חושב שהגענו למציאות חדשה. יש לנו את תוכנית טראמפ, הכרה ביישובים ביהודה ושומרון, הסכמה של ארצות הברית להחיל ריבונות על היישובים האלה ועל הביקה. אני חושב שתוכנית שלא כוללת את הביקה במובנה הרחב, כפי שרבין אמר, דרך אגב, אם כבר מדברים על ההיסטוריה, על ירושלים מאוחדת, כפי שרבין אמר, ועל ההתיישבות, שמאפשרת למעשה את הביטחון ביהודה ושומרון, בלי התיישבות אין כלום. אנחנו פה בתוכנית הזאת רוצים להפקיד את כל הביטחון והעתיד של ישראל בידי הערבים. זה דבר שאנחנו לא יכולים לקבל. כן, סיום שלך, דוקטור אריאלי. כן, אני רק רוצה להזכיר שני דברים בעניין הזה. התוכנית טראמפ איננה יותר רלוונטית, בטח גם עם יציאתו של טראמפ. והתוכנית הזאת רלוונטית, לפני 20 שנה. אבל זאת שלפני חודשיים כבר לא רלוונטית. חבל, אמיר, חבל להפריע לי, כי הרי להזכירך, התוכנית שאתה מוביל מדברת בכלל על הקמת מדינה פלסטינית בצפון סיני. ביום שתמצא פרטנר לתוכנית ההזויה הזאת, אני מציע שתתקשר גם אליי. עד אז בעצם אין לך שום תוכנית שיכולה להיות רלוונטית. יש ארבע תוכניות מדיניות שונות שנותנות פתרון בלי שנוותר על הביקה ובלי לוותר על ההתיישבות. תת-אלוף אמיר אביבי ואלוף משנה במיל, דוקטור שאול אריאלי, תודה רבה לשניכם. בהחלט היה דיון מעניין ובהחלט מכבד. ולסיום, צבא הגנה לישראל ממשיך להירתם במאמץ במלחמה בנגיף הקורונה. שלום וערב טוב לסגן מפקד רפואת העורף רב סרן אביעד קמיסה. אמרתי נכון? נכון, נכון. ערב טוב. אז אביעד, אתם גייסתם למעלה מ-700 חובשים במילואים בכדי לחסן עשרות אלפי אזרחים ביום. אביעד? נכון, אכן, כן, אני שומע. אכן גייסנו כ-700 חיילי מילואים לטובת סיוע לקופות החולים ומשרד הבריאות על מנת לחסן את אזרחי מדינת ישראל. מאמץ שבעצם התחיל השבוע, החל מיום ראשון, שהתחלנו את ההכשרות לחובשים האלה. צריך לציין שהחיילים האלה פזורים בכלל רחבי הארץ, החל מהצפון ועד המרפאות הדרומיות ביותר במדינת ישראל. כחלק מתוך פועל רב של פיקוד העורף וצבא הגנה לישראל לטובת המאמץ לקטיעת שרשרת ההדבקה. כן, אז גם שר הביטחון לפני זמן קצר באמת מוציא הודעה שבעצם גם מבשרת את כל הדברים שאתה אומר. צפויים לנו בהחלט המשך ימים לא פשוטים. ספר לנו קצת על ההיערכות שלכם לקראתם. אנחנו נערכים כפיקוד בשלל מאמצים. אני כרגע עוסק במאמץ בעצם של החיסונים. מאמץ שאנחנו מתכננים אותו כבר מעל 10 ימים. והוא יהיה בזמן הרחוק. אנחנו לוקחים את המשימה הזו לטווח זמן רחב, ככל שניתן, ככל שצריך, יחד עם כלל החיילים שנרתמו, חיילי מילואים. אביעד, אנשי המילואים שהגיעו, הגיעו בחפץ לב, מתוך מוטיבציה, שליחות, אלה עדיין מילים שאנחנו שומעים בקרב אותם אנשים. בהחלט, בהחלט. אנשי המילואים נרתמו למאמץ האזרחי גם כאותם אזרחים, וגם כאותם מתחברים למשימה הזו. כלל החיילים האלה, חיילי מילואים, חובשים במילואים, בהכשרתם בחיל הרפואה. אני חייב להגיד שההיענות הייתה מדהימה. אנחנו תוך 3 ימים הגענו למספרים מדהימים של היענות מצד החובשים האלה, מה שבעצם מאוד מאוד עזר לנו להתחיל את מאמץ החיסונים כבר בימים האחרונים, מאשר להתעכב עם זה עוד ועוד. כן, ובסופו של דבר המגפה כרגע לא עושה רושם של הולכת ודואכת, לפחות לא בימים הקרובים. בהערכות המצב, בתרחישים שאתם ככה מדברים ביניכם, יש הערכות גם להחמרה שאתה ככה יכול לשתף אותנו? אני כרגע מתעסק בעיקר בסוגיית החיסונים. אני בטוח שיש אנשים נוספים שמכירים את הדברים הרבה יותר כדי לתת את התשובות הללו. זהו.
כן, ומבחינת חיסונים, לא יהיה מחסור בתקופה הקרובה. שוב, אנחנו גוף הביצוע. קופות החולים הן מתעסקות בהבאת החיסונים, משרד הבריאות. אנחנו כרגע במשימתנו מבצעים את החיסונים. ככל שיהיו חיסונים, אנחנו נמשיך לחסן. כן, ללא ספק עבודה חשובה מאוד מאוד, רב סרן. אביעד קמיסה, תודה רבה. תודה רבה לכם, ערב טוב. כן, אז עד כאן המהדורה המוקדמת. תודה רבה שצפיתם. מיד אחרינו התוכנית ריקלין ושוט בשידור חי מחיכה רבימה.